אנחנו יודעים, רב נחמן מברסלב אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. התורה אומרת בסוף בראשיס, שבזמן שכל בני אדם חטאו, ויצר מחשבות לב האדם רק רע כל היום, כמו שאומר הפסוק, אז לפני שהמבול כתוב ככה, וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב על ליבו. שואל רש"י, מביא רש"י, זה גמורה, שזה, שאל איזה מין את רב שיר בן כורחה, הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא יודע עתידות, הוא אומר לו כן, הוא אומר לו, זה יודע שיחטאו, מה שייך שהוא אחר כך יתחרט, מה שייך שהוא יתעצב. ואז הוא ענה לו, נולד לך בן? הוא אומר לו כן. הוא אומר, שמחת? הוא אומר, בטח, שמחתי ושמחתי. הוא אומר, ואתה יודע שאחרי 120 שונו אתה תהיה באבל? הוא אומר לו, כן, בשעת חטבו חטבו, בשעת אבלות אבלות. הוא אומר לו, כך גם אצל הקדוש ברוך הוא. בעצם, זו תשובה טובה למין, אבל מה התשובה האמיתית? מה שייך באמת כלפי הקדוש ברוך הוא והתעצב? ובלי להיכנס לשאלות של ידיעה ובחירה. זה דורש פה הסבר, מה זה הלשון עצבות? בפרט שאנחנו יודעים שזה מצווה להיות בשמחה, יש עניין להיות בשמחה, מה שייך עצב הקדוש ברוך הוא. ובאמת, שמתבוננים בזה, צריך להבין שכתוב פה עניין אחר לגמרי. מה שכתוב פה זה הלכה. שלפעמים יש הלכה שאדם צריך להיות באבל. ובשעה שהעולם כולו נחרב, זה זמן שיש הלכה, הקדוש ברוך הוא מקיים את התורה. לכן שייך הלשון והתעצב, זה לשון מושאלת, כי כל דבר שאנחנו מרגישים, זה לא שייך כלפי הקדוש ברוך הוא. שם אחד יחיד ומיוחד, זה לא כמו בן אדם שיש לו רגש וכדומה. אבל כן יש הלכה, שאפילו שאדם למשל יודע שנפטר צדיק, בגיל 120, ויודע 100% יהיה לו תחיית המתים. אז מה תעצב? יהיה עוד מעט משיח, הכל יהיה בסדר. זה ההלכה, שבשעת אבל צריך להתנהג באבל. אבל בשעת שמחה צריך להתנהג בשמחה. וזה בעצם, זה מה שכתוב כאן. בעצם כתוב פה הלכה, לא הגדרה, לא תירוץ. כשהוא אומר, תראה, ככה מתנהגים, כי זה מה שהתורה אומרת. והקדוש ברוך הוא בהגדרה מקיים את התורה, אז הוא גם מקיים את זה. באמת, העניין של שמחה הוא עניין נכבד מאוד מאוד. כתוב פיקודי השם ישרים משמחי לב. אבן עזרא כותב, כשאדם לומד בתורה, הוא צריך ליהנות מהתורה, הוא צריך להיות בשמחה מהתורה. אדרבה, הוא לא צריך לחשוש, אם אני נהנה מהתורה, אולי אני לא עושה לשמה, אולי אני מאבד שכר כי יש לי הנאה מהדבר הזה, להפך. הוא צריך להיות בשמחה, כי קודם כל השמחה בעצמה, זה מצווה גדולה מאוד. אבל הלימוד תורה בשמחה, הוא כותב, זה עיקר הלימוד. עיקר הלימוד זה לימוד תורה בשמחה. זה כמו רבי הביא את דברי, רבי רב חיים צירמן הביא את דברי הלבוש, שברכת התורה היא ברכת הנהנים. אנחנו אומרים, והערב נא את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל. צריך שיהיה ערבות. אז אתה מברך ברכת הנהנים. זה ברכת הנהנים וברכת המצוות ביחד. זה נושא לדיון אחר. אבל הנושא הזה של לימוד תורה בשמחה, ובכלל שאדם צריך להיות בשמחה, זה נושא נכבד מאוד בכל התורה כולה, בכל דבר ודבר. למשל, הגמרא שואלת בתחילת פסוחים, כתוב בגמרא, אור ל-14 בודקים, המשנה אומרת, אור ל-14 בודקים את החמץ. אז הגמרא שואלת, מה זה אור? האם זה בבוקר או בלילה? ומסקנת הגמרא, כמו שאנחנו נוהגים הלכה למעשה, שבודקים בלילה, מביאים נר ובודקים בלילה. ואחרי שהגמרא מוכיחה שבעצם הכוונה מדברת על הלילה, הגמרא שואלת, למה כתוב אור? שיהיה כתוב ליל, שיהיה כתוב ליל 14. אומרת הגמרא שלא, צריך לדבר בצורה חיובית. אם אדם יכול להגיד משהו בצורה שלילית או חיובית, הוא צריך לדבר בצורה חיובית. אז כיוון שאור ל-14, המילה אורה גורם לנו יותר שמחה מהמילה לילה שמתקשרת עם פחד, עם דבר שלילי, כתוב את המילה אור. שהרי הגמרא אומרת באותו מקום שם, שהתורה הקמה את הפסוק והוסיפה 8 אותיות וכתבה הבהמה אשר לא טהורה, והתורה לא רצה לכתוב בבהמה טמאה, כי צריך לדבר בצורה חיובית. יש משפט
שמשתמשים בו הרבה. אומרים, תחשוב טוב, יהיה טוב. תמיד מדברים על הקשר בין גוף לנפש, שאם אדם נמצא בשמחה, זה משפיע על הבן אדם. הכל דיבורים. האם יש לזה מקור הלכתי? האם הדבר הזה הוא רק איזשהו סוג של תקווה, נחמה, או זה באמת עובד? אז אני חייב להגיד בשם אומרו, ידידי, הגאון רבי נתן פדידה, הראה לי את דברי הגאון מווילנה במשלי, ואני ממש מודה לו על כך, ואני רוצה לשתף את כולם עם זה. הפסוק אומר ככה, רוח איש, זה במשלי, בפרק י"ד, פרק י"ח, פסוק י"ד. כתוב בפסוק ככה, רוח איש יכלכל מחלהו, ורוח נחאה מי יישאנה. והגאון מווילנה אומר ככה, אומר הגאון מווילנה, רוח איש, כמו שכתבתי למעלה, שהשמחה באה על ידי הרוח, וזה רוח איש. וכשהאיש תמיד בשמחה, הוא יכלכל מחלהו. אף שיבוא עליו מחלה חס ושלום, הוא יכלכל מחלהו, בשמחתו יבטלנה. אומר הגאון מווילנה, שהפסוק אומר במשלי, שהקדוש ברוך הוא מודה לנו בתורה הקדושה, כשאדם חס ושלום, למשל, יש לו מחלה, אם הוא בשמחה, בשמחתו יבטלנה. זה מאוד מעניין. הגאון מווילנה לא אומר בשמחתו ירפאנה, הוא אומר יבטלנה. יש פה ביטול של המחלה. זאת אומרת, התורה מודיעה שכוח של שמחה של אדם, בשמחתו יבטלנה. זה יכול לבטל אפילו מחלה, אפילו דינים של מחלה, אפילו מצב שאדם מאיזושהי סיבה קיבל איזה עונש, גם אם הוא לא מבין למה, אבל סוג של עונש, בשמחו יבטלנו. לא ירפאנה, יבטלנה, נעלם לגמרי. יש שאלה, אז איך אדם צריך להיות שמח, אם הוא למעשה נמצא במצב שהוא לא כל כך שמח, מה הוא צריך לעשות? מי שמתבונן ויודע שכל דבר עומד את השם, והשם כל יכול, ויכול לעשות כל מה שאפשר, וזה עניין של הנהגות, ולפעמים אדם מעורר הנהגה של רחמים, או מתפלל ומבטל גזירה, הוא מבין שאין לו מה להיות עצוב, הוא צריך להיות בשמחה. ואם תבוא ותגיד, מה לך להיות בשמחה עכשיו? בהחלט יש לו מה להיות בשמחה, כי הוא בוטח בהשם. והדרך הכי נכונה להיות בשמחה, זה על ידי הידבקות בלימוד תורה. גם אמירת תהילים נחשב לימוד תורה. למה? בגלל שרצון השם גם שתהיה בשמחה, כי רצון השם להיטיב. למשל, הרמב"ם פוסק בסוף, בהלכות תשובה, אחרי יום כיפור, יש מצווה לאכול סעודה. לא רק מצד שאתה עצמת ואתה רעב, אז אתה רוצה לאכול. כתוב שזה סעודת מצווה. למה? לך אכול בשמחה לחמך, כי רצה השם את עוונך. כתוב ברמב"ם הלכה למעשה, אדם חזר בתשובה, מיד הוא צריך להיות שמח, הוא צריך לדאוג שלא יחטא עוד פעם. הוא צריך לפעמים להימנע, לפעמים צריך ללכת לדרך קצה, כמו שמבואר בדרכי התשובה. אבל בהרגשה הפנימית הוא לא צריך לדאוג, הוא צריך להיות שמח, כי רצה השם את עוונך. שמחה זה המצב שקדוש ברוך הוא רוצה. זה שמחה, כשאדם לומד תורה, זה אוטומטית מביא שמחה. זה גם הלימוד תורה הכי משובח. ופה מגלה פה הגויין סוד, שבכוח השמחה יכלכל מחלהו, יכול לבטל אותו לגמרי. כי זה כוח התורה. כוח התורה יכול לבטל ולטפל בדברים שנראים בלתי אפשריים. אין דבר שמועיל. כתוב שמיד, הרי אחרי יום כיפור, אחרי שעשו תשובה, ואחרי חג סוכות, מה המצווה האחרונה ששמנו זה שמחת תורה. ושמעתי רבי שאפילו אדם קיבל צ'אנס בראש שונה, לא חזר בתשובה. קיבל צ'אנס ונחתם הדין ביום כיפור, נניח לא חזר חס ושלום בתשובה. אז מה הוא יעשה? עדיין יש לו, ברגע האחרון עדיין יש שמחה סתירו. כי שמחת תורה זה בעצם הכפרה, וזה יותר מכפרה. זה מחזיר את המצב לקדמותו. זה לוקח את התורה, מבטל את מה שצריך להתבטל, ומחזיר את זה למסלול, שבעזרת השם נזכה, כמו שאומרים מהקוצר, כי בשמחו תצאון, שעל ידי השמחה אפשר לצאת ולראות ישועות.